שער הביטחון מתוך הספר חובת הלבבות שכתב רבנו בחיי אבן פקודה, הוא אחד הטקסטים המפורסמים והחשובים ביותר על מושג האמונה והביטחון בהשם. במילים פשוטות, השער הזה מלמד אותנו איך להפסיק לדאוג ולפתח שקט נפשי אמיתי מתוך הבנה שיש מנהיג לעולם, שמנהל הכל לטובתנו. הנה סיכום פשוט בליווי דוגמאות מחיי היום-יום, במשל, שיעשה סדר בלב. הרעיון המרכזי, מה זה בכלל ביטחון? לפי חובת הלבבות, ביטחון הוא מנוחת הנפש. זו המדינה שבה אדם משחרר את הלחץ והחרדה מהעתיד. מה יהיה עם הכסף? מה יהיה עם העבודה? הוא מפקיד את הדאגות שלו בידי בורא עולם. הספר מסביר שברגע שאנחנו מבינים שרק אלוהים מחליט מה יקרה, ואף בן אדם או נסיבה בעולם לא יכולים להוסיף או להחסיר לנו דבר בלי רשותו, אנחנו הופכים לבני חורין או מרוויחים שקט פנימי. 3 דוגמאות מחיי היום-יום, דוגמת ה-Waze. כשאתה מנווט עם אפליקציה בעיר זרה, ובאמצע הדרך היא אומרת לך לפנות בסמטה חשוכה, או להאריך את הדרך, אתה בדרך כלל זורם איתה. למה? כי אתה סומך על הלוויין שיודע שיש פקק בהמשך הדרך שאתה לא רואה. ביטחון מהשם זה בדיוק זה, להבין שהניווט שלו מדויק, גם כשהמסלול נראה לנו מוזר כרגע. דוגמת הילד במושב האחורי, כשילד קטן יושב באוטו מאחור, הוא לא דואג אם יש מספיק דלק, אם הביטוח בתוקף או מאיזה כביש כדאי לנסוע. הוא רגוע, משחק או ישן. למה? כי הוא סומך ב100% על אבא ואמא שיושבים מקדימה ומנהלים את הנסיעה. דוגמת הבוס והמשכורת. לפעמים אנחנו חושבים שהבוס בעבודה הוא זה שמפרנס אותנו. חובת הלבבות מזכיר לנו שהבוס הוא רק הצינור. אם הצינור הזה ייסגר, אלוהים יפתח צינור אחר. הבוס לא באמת שולט בעתיד הכלכלי שלך. המשל, התינוק, האמא והמלך. כדי להסביר את דרגות הביטחון אפשר להשתמש במשל יפה ברוח הספר. נדמיין תינוק בן יומו. בשלב הראשון של חייו, כל הביטחון שלו נמצא בחלב של אמו. הוא לא מכיר שום דבר אחר. כשהוא גדל קצת, הוא מתחיל להבין שהחלב מגיע מהאמא עצמה, והוא מתחיל לבטוח בה. באהבה שלה ובטיפול שלה ולא רק באוכל. נניח שהאמא הזו היא בת בית בארמונו של מלך רחום, עשיר וכל יכול, שמחבב מאוד את המשפחה ודואג להם ולכל מחסורם באופן קבוע. כשילד מתבגר והשכל שלו נפתח, הוא מבין שאמא שלו עם כל הרצון הטוב שלה, היא מוגבלת. מי שבאמת מחזיק ומחלקל את כולם הוא המלך. מאותו רגע הילד מעתיק את הביטחון שלו ישירות אל המלך, מתוך ידיעה שהמלך מחויב להם, אוהב אותם, ובעל יכולת אינסופית. הנמשל, אנחנו לפעמים מתנהגים כמו התינוק הקטן, בוטחים בחלב, בכסף, בעבודה, בבנק. כשאנחנו קצת מתפתחים, אנחנו בוטחים באמא, באנשים חזקים, ברופאים, בקשרים. שער הביטחון, מתוך חובת הלבבות, קורא לנו להתבגר ולהבין שכולם רק שליחים. הביטחון האמיתי צריך להיות במלך, בבורא עולם, שהוא גם כל יכול וגם רוצה לטובתנו. האיזון החשוב ביותר, ביטחון מול השתדלות. אחת השאלות הכי גדולות שחובת הלבבות פותר הוא, אם הכל מאלוהים, למה אני צריך להתאמץ? הספר קובע כלל ברזל. חובה לעשות השתדלות, אבל אסור לפתוח בה. אנחנו חייבים לפעול בעולם הזה, כי ככה אלוהים ברא את חוקי הטבע. צריך לזרוע כדי לקצור, צריך לחפש עבודה כדי להתפרנס, וצריך ללכת לרופא כשחולים. אבל, וזה אבל ענק, המאמץ שלנו הוא רק תפאורה. ההצלחה עצמה מגיעה רק מלמעלה. אז בשורה התחתונה, הגישה הנכונה לפי הספר היא לעבוד ולפעול ברוגע, לעשות את המקסימום שלנו, ולשחרר את התוצאה. אם הצלחנו, אנחנו מודים להשם ולא נהיים גאוותנים, כוחי ועוצם ידי. ואם נכשלנו, אנחנו לא נכנסים לדיכאון, כי אנחנו יודעים שזה מה שהיה נכון ומדויק עבורנו כרגע.